היום אנחנו נאמר מסכת סוטה דף ט, אנחנו נתחיל מאיפה שסיימנו, היינו באמצע ברייתא בדף הקודם, ברייתא שהתחיל עם רבי שאמר מניין שבמידה שאדם מודה בה מודדים לו, בעצם כמו המשנה שלנו, אבל קודם התחילו להוכיח את זה מפסוק והביאו שלושה פסוקים, אחד בסעסה ושלחת הריבנה שלפי שאה הקדוש ברוך הוא מעניש, כן, שלחה הכוונה לשלוח לאבדון, כאילו לבדון, זה סוף הסיפור, אין לי על השאה, אז אמרנו מה לגבי שיעורים קטנים יותר, אז אמרנו, בגלל שכתוב כי כל סאון סואן ברעש, בעצם כל סאון, בעצם שיעור קטן של שאה, מקבל את העונש שלה, וכאילו סואן ברעש, בעצם שזה העונש, וכל פרוטה ופרוטה מצטרפת לחשבון גדול, ראינו אחד לאחד למצוא חשבון. עכשיו, בהמשך, אחרי שנסיים את כל הברייתא, הגמרא תחזור ותשאל שאלות על הפסוקים האלו. אז הגמרא המשיכה, ואחרי מצינו בסוטה, שבמידה שמדדו בה מדדו, שבמידה שמדדה בה מדדו לה, ובעצם הראינו כל מיני דברים, התחלנו עם סדרה של דברים שהסוטה עשתה, ובגלל זה היא נענשה בדיוק מידה כנגד מידה, וראינו במשנה אותו דבר, אבל כאן בברייתא יש תיאור הרבה יותר מפורט. אז באחרון שאיפה שסיימנו, היא קישתה לו פניה, עכשיו אנחנו בסוף חטא מובן, היא קישתה את פניה לפיכך, פניה מוריקו. פנים שלה הופכים לירוק, כאילו היא עשתה, אין קישות על הפנים, עכשיו הפנים הופכים לירוק, איפה ידוע את זה? זה מופיע במשנה בדף כף. גם זה וגם הבא, שהעיני הבולטות, וזה חלק מהדברים שקורים לה, תוך כדי השתייה מהמים, ועכשיו נראה, היא ככה עלה לו עיניה, היא שמה איפור על העיניים, לפיכך עיניה בוטו. היא קלעה לה, לא, את שערה, בשביל הגבר הזה, כן, הנואף, לפיכך כהן סותר את שערה. זה גם ראינו בתיאור מקודם, שהוא סותר את השערו. היא הראתה לו באצבע, לפיכך ציפורניה נושרות. היא הראתה לו באצבע, יש כל מיני פירושים, יש גם גרסאות שונות, אבל אולי היא סימנה לו, בוא אליי, ולפיכך הציפורניים שלה נושרות. זה דווקא לא נמצא במקור שמופיע בפנינו, שזה קורה לאישה. היא חגרה לו בצרצור, זה מה שראינו, חגורה קטנה, לפיך הכהן מביא חבל המצרי וקושר לה למעלה מדדיה. כן? החבל המצרי זה לעומת העם שצריך להחזיק את הבגדים, אבל החבל המצרי ספציפית לעומת הצרצור היפה שהיא שמה. היא פשטה לו, כי החבל המצרי זה סוג של חגורה. היא פשטה לו את יריחה, לפיך יריחה נופלת, זה ראינו במשנה, כאילו לא בדיוק את זה, ראינו משהו אחר, לגבי הסדר, אבל גם העניין של הירח, כוונה לזה שהיא נענשת בירך, היא קיבלתו על כחיסה, לפיכך בתנת צבא, היא אחרתו מעדני עולם, לפיכך קורבנה מאכל בהמה, זה שהמנחת סוטן זה מים שעורים, כמח שעורים, שזה מגעיל בעצם, אז זה לעומת המעדני עולם שהיא הפילה אותו. היא השקתו יין משובח בכסות משובחים, לפיכך כהם משקה מים המרים במקדה של חרס, כן, כוס של חרס זה הכי גרוע שיש, ולכן גם היא מקבלת מים מרים, ובתוך כלי לא יפה. היא עשתה בסתר, כנראה שני אפשרויות, שתי אפשרויות, יושב בסתר עליון, שם בפנים. בגלל שהיא עשתה בסתר, כאילו להתחמק מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא נכנס לתמונה ומענש אותה ישירות. זה בדרך כלל לא קורה, מה זה נענש אותה ישירות, הרי כל העניין, האם כשהיא שותה את המים, זה ישפיע עליה או לא, זה הכל נס ישר מהקדוש ברוך הוא. איך אנחנו יודעים כאילו שהכל היה בסתר כאן, ועין נואף שמרה נשף, כאילו היא מחכה ללילה, למור לא תשורנו עין, כאילו היא עושה את זה בלילה, כי היא חושבת שאף אחד לא יראה אותה, אבל ברור שהיא עושה בסתר עליון, יודע מה היא עושה. דבר אחר, דרשה אחרת, היא עשתה בסתר, המקום פרסמה בגלוי, זאת המידה כנגד מידה, לא שהקדוש ברוך הוא מעניש אותה ישירות, אלא שזה נגלה לרבים, כן, כל העניין של הסוטה זה מאוד פומבי, שנאמר, תיכסה שנאה במשעון, שבעצם השנאה יהיה מוסתר, תיגלה רעתו בקהל, כאילו מי שמנסה להסתיר מה שהוא עושה, הרי בסופו של דבר זה יגלה בקהל. ומאחר דנף כלי, אוקיי, זה סוף הברייתא. אז ראינו כל מיני דברים שמידה כנגד מידה. עכשיו הגמרא שואלת על הפסוקים האלו שאיתם אנחנו התחלנו,
באחר הדין אקלה, מאחד לאחד למצוא חשבון, כי כל סעון סוען ברעש, למה לי? אם כל אחד ואחד מצטרף על חשבון יותר גדול, אז ברור שהקטנים נחשבים. אז למה צריך את הפסוק הזה? לחימידה. כי זה הסעון סוען ברעש, דווקא אומר שכמו הסעון, כך סוען ברעש. כאילו העונש בדיוק מתאים לכם. אם זה אחת אחת לחשבון, זה מתמלא לחשבון, אבל זה לא אומר שהוא מקבל עונש מידה כנגד מידה, או היא מקבל. אבל אם מאחר דנפקה למכל סעון סועם ורעש, שזה כבר הוכחנו שנצרח, בססה בשלחת ריבנו, למה לי? למה צריך את הפסוק הזה? הרי הפסוק הזה בעצם מאיר כך ש... שבמידה גדולה יותר מקבלים מידה כנגד מידה. אבל אם במידה קטנה ברור שבמידה גדולה, אז בעצם כנראה אומרים, יש לתקן את הברייתא, הפסוק הזה לא נצרח לדבר הזה, אלא למה? חידי רב חינא בר פפא. למה שרב חינא בר פפא אומר, ואמר רב חינא בר פפא, דרשה אחרת על הפסוק, אין הקדוש ברוך הוא נפרד מן האומה עד שעת שילוחה, שנאמר בססאה בשלחה וכו'. זה מדובר דווקא על אינם יהודים, והם מקבלים את העונש שלהם בססאה בשלחה, כאילו הקדוש ברוך הוא מחכה עד שיש כמות ממש גדולה, ואז שלחה איבדון גמור, וזהו. כאילו, הקדוש ברוך הוא מחכה עם אומו, העולם, שהם יקבלו מספיק מספיק אנשים שמצטברים, אז הוא משמיד אותם טוטלי. וזה הכוונה בפסוק. אז הגמרא אומרת, באמת זה נכון? הקדוש ברוך הוא מחכה להעניש עם עד שזהו, זה סופם. אנחנו רואים בעיניים שלנו שזה לא ככה. והאמר רבא, שלושה כוסות אמורות במצרים, למה? הרי אם שר המשקים הופיע בפסוק, הופיע המילה כוס, שלושה פעמים, אז מה אומרים? אחד ששתק בימי משה, אחד ששתק בימי פרעה נחור, ואחד שעתידה לשתות עם חברותיה. ויש שלוש כוסות של מצרים, אם ישתו כוס של פורענות, זה שר המשקים היה רמז לכוס הפורענות שמצרים ישתה, אחד בימי משה, יציאת מצרים, השני בזמן נבוכדנצר, כשפרעה נחור היה המלך, ואחד שבעתיד לבוא. אז הנה אנחנו רואים, מצרים יקבלו עונש, כן, כפול שלוש. אז זה לא אומר איבדון טוטל. וכי תמה לך, אז דובהני אחרי נהנינו, אם אנחנו אומרים, הרי אלו שהיו זה לא אלו שעכשיו. ואם כן, המצרים האלו זה מצרים אחר, זה עם אחר, הם הושמדו לגמרי, יש עכשיו מצרים חדש. אז כאילו גם בנבוכדנצר וגם לעתיד לבוא. אבל אי אפשר להגיד ככה, כי בכל ההמשך יהיה הבסיס, פסוק ש... גר מצרי לא יכול לבוא בקהל בדור ראשון ודור שני, דור שלישי כבר יכול להתחתן. והמצרי בתורה, אנחנו נוכיח שזה מצרי עדיין בימינו, כאילו בימים שלהם, בזמן התנאים, ואם כן, ברור שזה אותם מצרים בימי נבוכדנצר שהיו בזמן יציאת מצרים. ואם כן, והם בעצם מוכיח נגד מה שרב חינא בר פפא ניסה להוכיח. אז ככה, אמר רבי יהודה, מן ימין גר מצרי היה, סליחה, מנימין גר מצרי, היה לי חבר מתלמידי רבי עקיבא, כאילו היה, רבי יהודה אומר שהיה מתלמידי רבי עקיבא גר מצרי מנימין, הוא היה חבר של רבי יהודה, אמר מנימין גר המצרי, אני מצרי ראשון, ונסעתי מצרית ראשונה, הוא אומר, אני התחתנתי עם עוד מצרית, כי זה הוא יכול לעשות עוד גיורת מצרי. עשי לבני מצרית שנייה, כדי שיהיה בן בני מותר לבוא בקהל. עכשיו אני אדאג לכך שהבן שלי יתחתן עם מצרי דור שנייה, וכך הם יוולדו ילדים שיהיו דור שלישי, שכבר יכולים להתחתן עם יהודים. אז מכאן ברור שהמצרים הם אותם מצרים, ואם כן באמת זה חולק על רב חנינא בר פפא, ואיך שהוא הסביר את הפסוק, שאבדון טוטלי, כן? הקדוש ברוך הוא מחכה עד שיש מספיק עבירות, ואז הוא משמיד אותם לגמרי. אלא אי את מר הכי, אז בואו נתקן את דברי רב חנינא בר פפא. אמר רב חנינא בר פפא, אין הקדוש ברוך הוא נפרד מן המלך עד שעת שילוחו. דווקא זה מלך, זה לא העם, כל העם. זה המלך, הוא מחכה עד שהוא יכול להשמיד את המלך, שנאמר בססאה, שלחת ריבן. זה מה שהכוונה בפסוק, דווקא למלך. עכשיו, לפני שנסיים את העניין הזה, יש לנו שני דברים לעשות. אחד זה להביא את דברי רב חנינא בר פפא, שדווקא נאמרו על משהו אחר, לא על הפסוק שלנו בססאה, ואז בעצם אנחנו חוזרים לשאלה, למרות שהגמרא לא שואלת, אבל לפי הגרסה הזאת, אין לנו תשובה למה עושים עם הפסוק בססאה. המאמר מענה להד רב חנינא בר פפא, הוא לימד את מה שהוא אמר על מקום אחר, וגם יהיה לנו את אותה שאלה עם הגר מצרי, סליחה, לא עם הגר מצרי, עם השלושה כוסות, גם כאן, אבל הגמרא לא תשאל את זה. זאת שאלה, כי הוא יסביר
איך שהסברנו את זה בהתחלה, הפסוק אחר רבה, שהקדוש ברוך הוא משמיד טוטלית את האומה. אבל הגמרא לא תשאל את השאלה הזו, ותוספות אומר למה לא שאלו, כי כנראה אי אפשר לענות את אותה תשובה. מה שענינו שם זה שמדובר על המלך. כאן זה יהיה מאוד קשה להגיד את זה. עכשיו הגמרא אומרת, שם אמא למד את מה שרב חנינא בר פאפא אמר, זה אומר על הפסוק הזה. מה דכתיב כי אני השם לא שניתי, ואתם בני יעקב לא חיליתם, ואני הקדוש ברוך הוא לא חוזר פעמיים על אותה פעולה, ואתם בני יעקב אני לא קיליתי אתכם. אתם עדיין קיימים. מה הפסוק הזה? או קודם כל זה בפסוק ממלאכי. אני השם לא שניתי, לא הקיתי לאומה ושניתי לה. אם אני מכה אומה, זהו. נגמרו לגמרי. וכפי שהסברנו את רב חנינא בר פאפא בהתחלה. ואתם בני יעקב לא חיליתם, מה הכוונה? היינו דכתיב חיצה יחלה בם. החיצים, אני אסיים עם החיצים שלי איתם. מה זה אומר? חיצי קלים והם אינם קלים. אני אולי אוציא את כל הנשק שיש לי נגד עם ישראל, אבל למרות כל, כן, כל התלאות שהם עוברים, אני לא אכלה אותם. כן? עדיין הם ימשיכו להתקיים וימשיכו להתקיים. זה מה שאנחנו תמיד אומרים, כשיש תקופות קשות שאנחנו עוברים, כן, זה יעבור. אנחנו יודעים, בהישעמדה, כן, ממש מתאים לפסח, ש... תמיד הקדוש ברוך הוא מצילנו מאדם, וזאת אפשר לומר את זה מהפסוק הזה. אז זה לעומת איך שהקדוש ברוך הוא מתנהל עם האויבים, עם אומות העולם. שוב, יש עדיין להקשות, אבל מה לגבי מצרים, אבל הם לא שאלו כי באמת, אולי בגלל מה שתוספות אומר, כי אין באמת תשובה כאן. אמר לפעמים, אין הקדוש ברוך הוא נפרע מן האדם, עד שתתמלא סעתו, שנאמר במלות סיפקו יצר לו, וצריך לקרוא את כל הפסוק, כל יד אמר תבואנו. Okay, כאילו כולם יבואו עליו. אז קדוש ברוך הוא מחכה עד שזה מצטבר, ואז הוא בא ומעניש. יש כאלה שמבינים את הפסוק הזה, והמשמעות שהוא נותן לרשעים לחטוא בעולם הזה, ואז מעניש אותם לעולם הבא. זה אפשרות אחד להביא. אוקיי, מה שנשאר לנו זה אם היינו ברב חנינא בר פאפא, אנחנו עכשיו עוברים למשהו אחר שהוא אמר. אז בעצם מה שעשינו עד עכשיו ביום, ציטטנו ברייתא, שהתחלנו אתמול, עם שלושת הפסוקים שמוכיחים מידה כנגד מידה, אז אמרנו שהסוטה גם הוכיחה מידה כנגד מידה, וראינו רשימה ארוכה של דברים שהיא עשתה, וקיבלה מידה כנגד מידה כעונש. אז חזרנו ושאלנו למה יש שלושת הפסוקים, והסברנו, כאילו שלוש ושתיים אנחנו צריכים, אחד אנחנו באמת לא צריכים, הסברנו לרב חנינא בר פאפא איך להסביר את הפסוק בצורה אחרת, ואז הראינו אבל שיש גרסה אחרת בדברי רב חנינא בר פאפא, שזה משהו אחר. ואז, וגם תיקנו קצת מה שרב חנינא בר פאפא דרש בפירוש הראשון. עכשיו הוא אומר עוד דבר. דרש רב חנינא בר פאפא, מה תכתיב רננו צדיקים בהשם לישרים נאווה תהילה? אל תקרא נאווה תהילה, אלא נווה תהילה. מה זה אומר נווה תהילה? שהנווה זה תהילה, נווה זה מקום, כן, איזשהו ארמון, על מי זה נאמר? זה משה ודוד, שלא שלטו שונאיהם במעשיהם. זה הכוונה, רננו צדיקים בהשם, לישרים, הנאווה שלהם יהיה תהילה, יהיה תמיד שם כדי להתעלל בו. מה זה אומר? דם אמר, שלא שלטו השונאים במעשיהם, ולכן הנאווה נשאר כתהילה. זה משה ודוד, אז איך דוד דכתיב תבוא בארץ שעריה? מדובר כנראה על מה ש... על עיר דוד והבית שלו, שזה עדיין נשאר. Okay? ואיך אנחנו יודעים? כתיב, באיך תבעו בארץ שעריה. הם תבעו, במקום שהושמדו, תבעו ואז נשמרו מתחת לאדמה. משה דאמר, אמר, מי שנבנה מקדש ראשון נגנז אוהל מועד. Okay? כשבנו את מקדש ראשון, כל אוהל מועד נגנז, מה שמשה בנה, חשב, כחסה ועוריכה ועמודה ועדנה. איך? איפה? אמר רב חיסד, אמר רבי, מתחת מחילות של היכל, היו מחילות מתחת היכל, ומתחת לזה כל המשכן נשמר. זה לפי המסור. תנו רבנן. עוד דברים שרואים, סגנון של מידה כנגד מידה, סוטה נתנה עיניה במי שאינו ראוי, מה שבקשה לא ניתן לו, ומה שבידה נתלוה ממנה, שכל הנותן עיניה במה שאינו שלו, מה שמבקש הנותנים לו, מה שבידו נותנים ממנו. כאן בא העונש, אני מבקש משהו שלו, אני לא אמורה לקבל, אני מגיד, אני סוטה, אני רוצה לעסוק בניעות במישהו אחר, מה קורה? אסור לבועל, אסור לבעל. גם לא מקבלת מה שאני רוצה, וגם לא יכולה, כן, אני מפסידה את מה שהיה לי, את בעלי הראשון.
לכן מצינו בקנה לגבי כל אחד אחר, ועכשיו נביא כמה דוגמאות. לכן, עכשיו אנחנו בעמוד ב', לכן מצינו בנחש הקדמוני, שנתן עיניו במה שאינו ראוי לו, כן? יש כאלה שאומרים שהוא בעצם רצה את חווה, מה שביקש לו נתנו לו, מה שבידו נטלו ממנו. עכשיו בואו נראה כל מיני דברים, וזה לא, לאו דווקא נראה מה שהוא רצה הוא לא יקבל, חוץ מחווה. גם הקדוש ברוך הוא תכנן כל מיני דברים בשבילו, איך הם יודעים? כי הם רואים את זה מהכללה שהוא מקבל. מהכללה ברור שהיה אמור להיות אחרת. אז בואו נראה, אמר הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי, הם מלך הכל בהמה וחיה. עכשיו ארור אותה מכל הבהמה, מכל חיית השדה. כאילו זה שהוא נהיה לארור, זה היה בניגוד למה שהיה אמור להיות, שהוא היה אמור להיות מלך. אני אמרתי, ילך בקומה זקופה. עכשיו על גחונו ילך. אז על גחונו ילך זה לעומת מה שהיה אמור להיות, שהוא היה אמור ללכת זקוף. אני אמרתי, יהיה מאכלו מאכל אדם, עכשיו עפר יאכל. הוא אמר, הרוג את אדם ועשה את חווה, עכשיו איבה אשית בינך ובין האישה ובין זרעך ובין זרעה. אז הנה, כן, הוא רצה אותה, ועכשיו יש איבה בינה ובין כל הזרע שלה, כן, כל הילדים שלה. לכן מצינו, וכאן יש לנו רשימה ארוכה בלי תיאור, אני אתן הסבר לכל אחד לפי מה ש... כן, יש קצת ויכוח במפרשים בחלק מהעניינים, אבל אני אתן פרשנות אחת. וכן מצינו בקין וקורח ובלעם ותועד ואחיתופה וגחזי ואבשלום ואדוניה ואוזיהו והמן, שנתנו עיניהם במה שאינו ראוי להם, ומה שביקשו לא ניתן להם ומה שבידם נטלו עיניהם. עוד אנשים שזה קרה, אוקיי? אז בואו נעבור אחד אחד. קין, אוקיי? יש כאלה שאומרים שהוא רצה תאומה, כן, היו להם תאומות וכאלה, אבל בואו נסביר שהוא רצה לירש את העולם, ובסוף הצאצאים שלו נספו במבור. אוקיי? קורח רצה כהונה והוא נבלה באדמה. בלעם רצה כסף, הוא נהרג דווקא בדרך לקבל את הכסף שהוא רצה לקבל מבלה, כן? כל הסיבה שהוא עשה את זה, זה בשביל הכסף. דואג, קינא בדוד, ובסוף הוא מת צעיר לפי המדרש, כי יש כאלה שאומרים שהוא קינא לדוד לפי המדרש, הוא רצה, קינא בו בתורה, וכן גם הוא מת צעיר. מי הבא? אחיתופל, אחיתופל גם קינא בדוד, וכן, יש כאלה שאומרים הוא רצה את המלוכה, והוא גם מת בגיל צעיר, okay, לפי המדרש שמסכור לי נכון, דואג מת בגיל 33, או 34, והכי טוב בגיל 33, משהו כזה. גחזי, okay, הוא רצה את הכסף של נאמן כנראה, והוא קיבל צרעת, okay, אבשלום ואדוניהו, ששניהם רדו במחות, okay, ונהרגו. ועוזיהו, זה עוזיהו מלך יהודה, הוא רצה להיות כהן, והוא גם קיבל צרעת כמו גחזי. והמן, אנחנו מכירים את הסיבור, רצה להשמיד את היהודים, רצה לתלות את המן על העץ, גם הוא נתלה על העץ בסופו של דבר. בירך התחילה בעבירה. עכשיו אנחנו נחזור למשנה, המשנה בעצם אמרה, וכאן נראה בעיה בפסוקים, המשנה אמרה, בירך התחילה בעבירה תחילה, אחר כך בבטן, לפיכך תלקי הירך תחילה ואחר כך הבטן. שר כל הגוף לא פלט, גם שר כל הגוף יסבור. עכשיו, כי גם כל הגוף נהנה בתשמיש. עכשיו אמרה אומרת, רגע, מנענינים, אילם המשום תכתיב בתת השם את ירחך נופל בבנך צבא, זה מה שמשפיע הכהן את האישה. כתוב בפסוק פרק ה' פסוק פ' וישפיע הכהן את האישה בשבועת העלה, ואמר כהן לאישה, ייתן השם אותך לעלה ולשבועה בתוך עמך בתת השם את ירחך נופל בבנך צבא. תהנה, הירח קודם לבטן. אבל רגע, והכתיב, כשמדובר בתיאור מה בדיוק קורה לאישה, כתוב וצוותה ביתנה ונפלה ירחה. דווקא בטן קודם, כן, גם הגיוני, המשקה מגיע קודם לבטן, אחר כך לירחה. אז אמרה ביי, כי לא התחילה ירח והדר בטן לה. הרי כשהוא מקלל אותה, הכללה בעצמה זה גם עונש. אז הכללה קודם על הירח ואחר כך על הבטן, וזה בגלל שהיא לקטה בירח תחילה, כאילו היא עשתה פעולה בירך תחילה, ובגלל זה, זה העונש. כאילו העונש זה הכללה. למרות שכשזה דווקא מגיע לעונש עצמה, זה הפוך. אז אומרים, ומה כיבד כה, וכשהמים, כשזה בודק, כי הוא חי ובד כה, הרי זה הולך קודם, כן, הגיוני, כפי שאמרתי, קודם לבטן, בטן ברשע, בהדר ירך. אז אומרים, אבל רגע, דילגתם על פסוק אחד, שלא מסתדר עם מה שאמרת, בכללה נמי הכתיב לצפות בטן ולמפיר ירך. ואנחנו קראנו את הכלל בפסוק כפל. עכשיו בפסוק הכפל כתוב, ובא, כאילו הוא ממשיך בתיאור ואומר,
ובאו המים המערים האלה במאייך, לצבות בית ולמפל ירח. ואמרה אישה מן אמן, כמה קרה, זה מופיע הפוך. אז איך אפשר להסביר את זה? אז אומרים, הוא דמוד על הכהן, דיבט מרי שבעד הירח, שלא להוציא לעז על המים המערים. הרי הוא לא רצה שהיא תגיד, רגע, זה לא קרה כמו שתיארת, תיארת ירח ואחר כך, ירח ואחר כך בטן, והנה זה קודם בבטן, אחר כך בירח, אז אתה לא צודק, כאילו, זה לא סימה מהקדש ברוך הוא. אז לכן הכהן קודם מסביר, שאת תקבלי כללה גם בירח וגם בבטן, ירח תפילה, כי זה בעצם איפה שהיא חטאה. ואז כשזה מגיע ל, אבל כשהוא תיאר מה בדיוק יקרה, הוא מתאר את זה איך שזה יקרה, כדי שהיא לא תקריא, לא תצילה אז ולהגיד, הנה זה לא יד השם בתמונה. אוקיי, משנה הבאה, עכשיו נראה, התחלנו עם הסוטה, עכשיו נדבר על שמשון ואב שלום, שגם הם עשו דברים שקיבלו עונש מידה כנגד מידה. שמשון הלך אחר עיניו, נראה את זה בפסוקים עוד מעט, לפיכך נקחו פלישתים את עיניו, שנאמר, ויחזו פלישתים, וינקחו את עיניו. אבשלום נתגאה בשערו, לפיכך נתלה בשערו, ולפי שבעל, כן, כנראה כמה דברים שהוא קיבל עונש מידה כנגד מידה, ולפי שבעל 10 פילג שבי, לפיכך נתנו בו 10 לונביות, זה חניתות. שנאמר, כן, לא רק שהוא נתלה בשערו, כן, שזה נתקע בעץ, ובגלל זה הוא מת, אחר כך ביסו בו 10 אנשים נושאי כלי יואב, זה גם כן נשאו כלי יואב והרגו אותו, ו... כן, דקרו אותו, ולפי שגנב 3 כנבות, לב אביב, לב ביתים ולב ישראל, זה בגלל שמה הוא עשה, הוא היה עומד בתור איפה שכולם עמדו למשפט עם דוד, הוא ניסה לגנוב את כולם אליו, ואמרו, דוד לא יעשה כפי מה שאתם רוצים, אני כן, הוא בעצם גנב, גם את דוד, גם את בית הדין, וגם את ישראל בתוך האירוע הזה. לפיכך, כן, זה היה הדרך שלו להביא אנשים לצד שלו, לפיכך נתקעו בו 3 שבטים, השבטים מלשון כמו שרביטים, שנאמר, ויקח 3 שבטים בכפו ויתקיים בלב אבשלום. Okay, זה עוד דבר, כן? הוא קיבל, הוא בעצם נהרג בכמה וכמה דרכים. וכן לעניין הטובה, לא רק ברעה יש מידה כנגד מידה, יש גם טובה כנגד, יש בטובה, בשכר יש מידה כנגד מידה. מרים המתינה למשה שעה אחת, שנאמר, ותצא בחתו מרחוק. לפיכך נתעכבו לישראל 7 ימים במדבר, שנאמר, והעם לא נסע, עד יאסף מרים. בזכות זה שהיא חיכתה למשה, כולם חיכו לה. יוסף זכה לקבור את אביו. ואז נראה שמשה קבר את יוסף. כן? ולמה זה מידה כנגד מידה? כי אם באחר גדול ממנו, כאילו הוא היה גדול בן אחיו, היה משנה למלך וכולי, שנאמר, ויעל יוסף לקבור את אביו, אז רואים שהוא קבר את אביו. ויעל עמו גם רכב, גם פרשים, כאילו בגלל זה זה הפך לאירוע משמעותי. מי לנו גדול מיוסף שלא נתעסק בו אלא משה, ולכן הוא זכה לכך שמשה קבר אותו. עכשיו משה קבר את יוסף, בזכות זה מה הוא קיבל? משה זכה בעצמות יוסף, ואין בישראל גדול ממנו, שנאמר מי זה הכי גדול באחרי משה? הקדוש ברוך הוא. ומה כתוב? ויקח משה, שנאמר ויקבור אותו בגן. הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו קבר את משה. וזה מידה כנגד מידה בזה שהוא טיפר בעצמות יוסף. לא משה בלבד אמרו, אלא על כל הצדיקים שנאמר, הלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספך. מי שהולך, כן הוא צדיק, הקדוש ברוך הוא בעצם יקבור אותו. זה המשנה. כן, אז המשנה עברה משמשון לאבשלום, ומשם למידה כנגד מידה בצורה טובה, מרים, יוסף ומשה. עכשיו אנחנו הולכים לסדרה של דרשות הראשון, יהיה קשור לענייננו, ואחר כך כל מיני דרשות על שמשון, שלא בדיוק קשורים לעניינים. תנו רבנן, שמשון בעיניו מרד, שנאמר, ויום את שמשון על אביב, אותה כך לי כי היא השראה בעיניי, מתחיל לראות נשים אצל הפלשתים, ראתה אישה בתינה, ורצתה אותה, היא השראה בעיניי. אז מה אנחנו רואים? הוא חטא בעיניים, לפיכך נקחו פלשתים את עיניו, שנאמר, וחזו פלשתים וינקחו את עיניו, שידוע מהסיפור המפורסם. איני, האם זה באמת נכון? אבל רגע, ברוכתה ממנה והכתיב, אבי ואמו לא ידעו כי מהשם היא. הרי הם לא ידעו שכל העניין הזה זה מהשם, זה הכל היה דרך, עלילה, כדי ששמשון ייכנס לתוך העם הפלישתי,
יצליח בעצם לחדור לשם, יחשבו שהוא שונה מהיהודים ולא בדיוק יהודי, ובכך הוא יצליח בעצם להושיע את עם ישראל. אז זה היה כל חלק מהתוכנית. אז איך אפשר להעניש אותו על זה? אז אומרים, כי אז עמיה בתר ישרות היה זה. זה התחיל מהקדוש ברוך הוא, אבל אז הוא באמת חטא עם העיניים שלו, וכן, עשה את זה לסיבות לא נכונות בהמשך. אוקיי, עכשיו, עצם בואו נראה עוד מידה כנגד מידה משמשון, תניה, רבי אומר, תחילת קלקולו בעזה, לפי החלקה בעזה. כאן אנחנו יודעים שתחילת קלקולו בעזה, אוקיי, שימו לב לאיפה אנחנו בפסוקים. כל הסיפור התחיל עם הפסוק שציטטנו מקודם, כן, שזה משופטים פרק י"ד. עכשיו אנחנו עוברים לשופטים פרק ט"ז, ואומרים שזה היה תחילת קלקולו, שנשאל, רגע, זה לא בדיוק היה תחילת קלקולו, אמרנו שזה כאן. איפה רואים תחילת קלקולו? וזה היה בעזה, ולכן הוא קיבל את העונש שלו בעזה. דכתיב, וילך עם שמשון עזתה, וילך שם אישה זונה. לפיכך, לקה בעזה, דכתיב, וירידו אותו עזתה, ושם קרה כל מה שקרה איתו בסוף חיה. והכתיב, אבל רגע, וירד שמשון תמנתה, כאילו זה היה מקודם. אז אומרים לו, באמת תחילת קלקולו מיה בעזה היה. באמת, הוא לא היה כזה גרוע עד שהוא ירד לעזה והתחיל עם זונה שם, וזה מה שבאמת היה התפנית, כן? שהוא באמת התחיל להיות יותר רע. אנחנו נראה מעכשיו עד סוף הדף, יש לנו קצת זיגזג כאן, כאילו ננדה בין ששמשון באמת חטא, לבין שמשון עשה את דברי השם, ובעצם נציג של הקדוש ברוך הוא, ואפילו אולי נקרא לו משהו, אבל אולי קצת במובנים של צדיק, אוקיי? אז יש לנו קצת פינג פונג כאן בין זה שהוא היה, או ננדה, אולי זה יותר נכון, בין ששמשון היה בעצם איש חוטא, לבין ששמשון היה איש גיבור, ואיש בעצם טוב, טוב בפנים, כן, איש צדיק כזה. והיא אחרי כן, כאילו, רואים את זה כבר, שאמרו שמה שהוא עשה עם האישה בתמנה, זה היה יד השם, או אולי לא בדיוק יד השם, כן, האם החטא היה יותר בהמשך, עם האישה זונה, ודווקא האישה בתמנה זה לא היה חטא, כן, או אולי כן היה חטא, כי אולי כן היו לו כוונות לא טובות אז. ויחרי כן, ויהב אישה בנחל שורק ושמע דלילה. כן, אנחנו עכשיו קופצים לפרק ט"ז, פסוק ד', וזה מתחיל עם האישה הזונה בפסוק א', ואז זה עובר לדלילה. כאן נכנסת דלילה לסיפור, היא היותר מפורסמת בין כל אנשים, כן, מסיבות ברורות. תן, רבי אומר, אם עליה לא נקרא שמה דלילה, ראויה הייתה שתיקרא דלילה. כן? אם זו לא הייתה ששם שלה, הרי בכל אופן היא ראויה לשמה. דלדלה את כוחו, דלדלה ליבו, דלדלה מעשיו, זה מעניין, זה כמו האב שלו עם הגנב לב אביב, לבית דין, לישראל, שלושה דברים, גם כאן, דלדלה כוחו, דלדלה ליבו, דלדלה מעשיו. דלדלה את כוחו דכתיב, ויסר כוחו מעלה. אנחנו עכשיו דורשים את הפסוקים בקטע, כשהיא באמת כן, מוציאה את הסוד ממנו שהוא נזיר אלוהים, ואז בעצם הוא אולי נקרא את הפסוקים בפנים, אולי זה יהיה כדאי שאני אומר. אז אנחנו שוב בספר שופטים בפרק ט' ז', אוקיי? ונתחיל מפסוק אוקיי, אז כתוב כאן אוקיי, ויהי כי הציקה לו בדבריה, אנחנו בפסוק ט"ז, כל הימים, ותעלצהו, אוקיי, הציקה לו כל הזמן, ותעלצהו, היא עשתה משהו, נראה בהמשך מה הפעולה הזאת, ותקצר נפשו למות, והוא בעצם רצה למות אז, או נטה למות או משהו כזה, ובגלל זה, ויגד לה את כל ליבו, אז היא עושה איזשהו מעשה לא ברור מה זה, הוא נוטה למות בעצם, והוא מתחיל לספר לה את הסוד שלו, אוקיי, בגלל זה הוא מושך את כל ליבו, ביום אלה המורה לא עלה על ראשי, כי נזיר אלוהים אני מבטן אימי, אם גולחתי ושמי מנקוחי, וחליתי והייתי ככל אדם, וזה יוריד את כל הכוח. ותרד דלילה, כי הגיד לה את כל ליבו, היא הבינה, אני פשוט קורא את כל הפסוקים, כי אנחנו נדרוש אותם עוד מעט, היא רואה, היא הבינה, שהוא אמר לה את האמת, ותשלח ותקחה לסרני פלישתים, למור עלו הפעם, כי הגיד לה את כל ליבו, ועלו אליה סרני פלישתים, ויעלו הכסף בידם, ותישנהו על ברכיה, ותקרא לאיש, ותגלח את שבע מחלפות ראשו, ותחל לענותו ויסר כוחו מעליו. ואז כן, כוח כולך יצא, ואז ותאמר פלישתים עליך שמשון. ויקץ משנתו כאילו קוראים לו, הוא מתעורר, ויאמר יצא כפעם בפעם וינהל, כן, הוא הולך נגדם,
וכי הוא לא ידע כי שר השם מעליו, כן, הוא לא הבין שהקדוש ברוך הוא, כן, שהכוח כבר לא טוב, כוח של השם, ואז ויחזו הפלישים וינקרו את עיניו, וירידו אותו עזתה, ויסרעו בנחושתיים, ויתוכן בבית הסורים. אוקיי, זה כבר ראינו מקודם שהכל היה בעזה, ונקרו את עיניו. אז ככה, בואו נמשיך בפסוקים. ותכת דלילה, אז ויסר כוחו מעליו, בואו רק שנייה, אוקיי. דלדלת כוחו, כי ויסר כוחו מעליו. דלדלה ליבו דכתיב, ותכת דלילה, כי גילה את כל ליבו. כן? גם הוציאה את כל מה שבלב. דלדלת מעשיו, דאיסלק שכינה מיני, לכן בעצם לא היה לו את היכולת לעשות את המעשים. דכתיב והוא לא ידע כי שר השם מעליו. ותרד דלילה כי יגיד לה את כל ליבו. עכשיו מתחילים לשאול. מנה ידע, איך היא ידע שהוא אמר את האמת? אמר רב חנין, אמר רב, ניכרים דברי אמת. אפשרות אחד, כולם יודעים כשמישהו אומר אמת. אפשר לראות בפנים. הבאי אמר, ידעה בו באותו צדיק, תלו מפיק שם שמיים לבטלה, הנה קוראים לו צדיק, כי ידעה שהוא לא היה מוציא שם שמיים לבטלה, וכיוון דאמר, נזיר אלוהים, אני אשתמש בשם השם, היא ידעה, אמרה, רש שבדי קושת כמה, okay? כי הוא היה צדיק שלא היה מוציא שם השם ללא שום סיבה, מאוד מעניין. והיא כי הציגה לו בדבריה כל ימים בתרצל. עכשיו נגיע למה שאמרתי קודם, מה היא בתרצל? אמר רבי יצחק, דבר רבי ימי, בשעת גמר ביאה נשמתה מתחתם. הם היו באמצע, כאילו מכסים, וממש לפני הסוף היא פשוט יצאה, וזה גרם לו כאב נוראי, שהוא רצה למות, ואתה איש אמרי, אוקיי, ולכן הוא בעצם גילה לה את הסוד, כנראה היא לא יודעת, אמרה, אני גם אעשה הפעם הבאה, אם לא, תגיד לי, כן, מה הסוד. אתה איש אמרי נא, ואל תשתי יין בשחר, ואל תוכלי קוטני. עכשיו אנחנו קופצים אחורה, בפסוקים שהאימא שלו קיבלה, על כשב, כן, דיסרו על ההולדה שלו, ואמרו, את לא יכולה לשתות יין בשחר, ואת לא יכולה לאכול כל טמא. מהי כל טמא? קודם כל, מה זה לא לאכול כל טמא? וגם, ותו, ויותר מזה, את ראה שדברים טמאים ככה, מה לפני זה יאכלה טמאים? אמר רבי יצחק, דיבר רבי עמי, דברים האסורים בנזיר. הכוונה, טמאים זה מה שנזיר לא יכול לאכול. ויבקר אלוהים את המכתש אשר בלחי. כאן יש סיפור ששמשון לקח, כן, הוא הרג, אלף הפלישתים עם הלחי של החמור, ואז הוא היה מאוד מאוד צמא, והקדוש ברוך הוא עשה נס, שוב זה מראה קשר בינו לקדוש ברוך הוא, כן, דברים חיוביים, ויבקר להם את המכתש אשר בלחי, כן, הוא בקע שם את הקנה, ומשם יצא מים, אמר רבי יצחק, דבר רבי ימי, כאילו זה היה נס, הוא היווה לדבר תמי, לפיכך נטלו חייו בדבר תמי, כאילו הוא רצה דבר תמי, זה כנראה האנשים האלו, ולכן הוא קיבל נס דרך דבר טמא, שזה לחי של חמור, שזה לא דבר חיובי, לקבל נס דרך דבר טמא. אז כאילו יש מצד אחד נס של הקדוש ברוך הוא, מצד שני זה נעשה בדרך, לא בדיוק איך שהיינו מצפים או רוצים נס. ותחל רוח השם וכולי. כזה ותחל רוח השם לפעמו, כאילו הוא מקבל איזשהו רוח השם, מכאן רואים גם שהוא היה סוג של נביא, אמר רבי חמא ברבי חנינא חלתה נבואתו של יעקב אבינו. מה זה בתחל רוח השם? זה לא שהוא קיבל נבואה, זה שהנבואה של יעקב התקיים. מה זה הנבואה? דכתיב יהי דן נחש על הדרך, הוא יהיה כמו נחש. ובאמת שמשון היה כמו נחש, כי הוא היה, הוא ידע דרכים, הכלכלות, כאילו כדי להגיע לפלישתים ולהושיע את העם. אבל בצורה לא בדיוק הכי, כן, כאילו, כמו שדיברנו מקודם, הוא ניסה להתחמק כאילו להיות כמו פלישתי ולא יהודי וכך, לחתור לתוך העם שלהם. לפעמו במחנה דן, מה אפשר לומר מזה? אמר רבי יצחק, דיבר רבי עמי, מלמד שהייתה שכינה מקשקשת לפניו כזו. השכינה הייתה בעצם מעודדת אותו, כמו פעמו. תבחח, איך אנחנו יודעים? לפעמו במחנה דן, וכתיבתם פעמון ורימון. פעמון ורימון שיש במאיר של הכהן הגדול, שעושה רעש כזה כדי לעורר אותו. גם עצר שמשון זה היה ככה, זה היה לפעמו. מלשון של פעמון. בין צורעה ובין השתאול, מה זה הפסוק הזה? כאילו, למה זה כזה, איפה שהוא היה, אבל למה דווקא היה אומר, כן, למה היה צריך להגיד בין צורעה והשתאול? לא צריך להגיד איפה הוא היה, מה זה חשוב. אמר רבי יעצי, צורעה והשתאול שני ערים גדולים היו, והקרן שמשון ותחנם זה בזה. כאילו, הוא בעצם הראה לכולם את הכוח, יש כמה פרשניות שונות, אבל אולי שהוא לקח את הערים ממש, ותחנם זה בזה, הוא היה כל כך חזק, הראה לכולם את הכוח, ומזה בעצם קיבל את השם שלו, וכולם התחילו להכיר בו ולפחד ממנו.
והוא, הדרשה האחרונה להיום, הוא יחל להושיע את ישראל, אמר רבי חמי ברבי חנינה, תפילת אף יוד, הוא חל שבועתו של אבי מלך, שנאמר, אם תשקור לי ולנימי ולנכדי. כאילו, הפלישתים היו מאבי מלך, והיה להם ברית, אבל בגלל שכאילו, הם חיללו את השבועה, זה היחל להושיע את ישראל, בגלל החילול שבועה שלהם, שהפלישתים בעצם שברו את הברית בין אבי מלך ואברהם, ולכן היה מותר לו בעצם להתחיל להושיע את ישראל. כך אנחנו נסיים את הדף להיום, כן, אז שוב, קצת סיכום, מה שראינו, התחלנו עם הברייתא הזאת, מידה כנגד מידה המסותה, דיברנו על הפסוקים שהיו בהתחלה, שהראו מידה כנגד מידה, למה צריך כולם, עברנו, כן, לקחנו לך והסברנו שזה משהו אחר, ראינו כמה פרשניות בדברי רב חנינא בר פפא שם, ואז עוד דרשה שהיה לו בנושא אחר, משם אנחנו דיברנו על הסוטה וגם אחרים שרצו משהו שלא שייך להם, ולא רק שלא קיבלו את זה, גם עבדו משהו שהיה להם, ואז דיברנו על שמשון ואבשלום, ומשם עברנו לדברים טובים גם, שמקבלים מידה כנגד מידה בלשון חיובי, על מרים, משה ויוסף, ומשם עברנו לכל מיני דרשות על שמשון, שבאמת נדים בין, כאילו נדה בין, האם הוא היה טוב, עשה מה שהשם רצה, או גם היה רע ולא בדיוק, כן? שזה מובן. שמשון בכלל זה דמות מיסטורי כזה, שאנחנו לא יודעים מה בדיוק לעשות איתו, גם הגמרא לא בדיוק יודעת. אוקיי, זהו להיום, להתראות.